הכותרת של הדיון היום זה New Media as a Strategic Weapon. תרגמתי את זה לעברית, אמצעי תקשורת חדשים, שדה הקרב, התדמיות והלגיטימציה. אנחנו נמצאים היום, עם כל ההומור, נמצאים היום בקרב מאסף מול העיבוד של הלגיטימציה של ישראל בעולם. ומחקרים שנעשו בעולם, שאני אציג לכם, יש מחקר, תחום שנקרא מיתוג מדינות, יש קבוצה עולמית שנקראת National Brand Index, קבוצה מאוד ידועה בלונדון, שעושה כל שנה תחקיר בינלאומי ב-28 מדינות, ושואלים את האזרחים, כיצד הציבור, כיצד אתה רואה את המדינות הבאות, האם אתה רואה אותם כבעלי השפעה שלילית, האם אתה רואה אותם יותר כבעלי השפעה חיובית. ישראל נמצאת במקומות האחרונים, יחד עם צפון קוריאה, פקיסטן, איראן. יש פה ברקע הלבן, יש טקסט שאומר שמי שהקים את ה-National Brand Index, סיימון אנהולט, אומר שמאז 2005 הוא בודק כל שנה את התדמית של ישראל. ישראל לעולם לא הגיע כל כך נמוך לפי כל הקטגוריות שנשאלו. כלומר, אנחנו נמצאים כאן במצב מאוד בעייתי. העולם רואה אותנו בצורה מאוד שלילית. 19% רואים אותנו בצורה חיובית, כלומר 50% שרואים בנו סכנה. אבל יש באמצע, אתם רואים רקע לבן, כתוב שם neither neutral. היו שלוש קטגוריות, האם אתה רואה את ישראל כחיובית, שלילית, או אם אתה אדיש, נוטרלי. אז אפשר לראות את הכוס הזאת כשלושת רבעי ריקה, או אפשר לראות את החצי מלאה. אני עשיתי עיבוד לנתון הזה באופן שנקרא Data Visualization. אתם יכולים לראות, מצד שמאל יש קהל ירוק, באמצע קהל אפור, ובצד ימין יש קהל אדום, זה מונחים שמסתרפים על מסכות. הקהל הירוק זה קהל שאוהד אותך, רוצה לעזור לך, מוכן לקהל הדגל. הקהל האדום זה קהל שאוריין אותך, שכל הסברה שלא תעשה, יהיה לך בעיה להגיע לקהל הזה. אבל באמצע יש 31% שהם אמרו, אנחנו נוטרלים, אין לנו דעה. והקהל הזה הוא בכלל גדול בעולם, שבמדיניות הסברה נכונה אפשר אולי להגיע אליהם ולהפוך אותם לקהל ירוק. כך שאני חושב שהתמונה הזאת נותנת איזשהו סיכוי למי שעוסק בהסברה ובמדיניות, איזשהו סיכוי שאפשר עדיין להשפיע בעולם. כמובן, אנחנו לא מופתעים מהדמוי השלילי, כל התמונות שמראים בעולם זה הגוליית הישראלי לעומת הדיוויד הפלסטיני, הסרטים הישראלים שמופיעים באוסקרים בהוליווד מדי שנה, סרטים שמציגים תמיד את הקונפליקט הישראלי פלסטיני, אם זה אג'מי, לבנון, וורת' עם בשיר, אבל אני חייב לסייג, שהסרטים האלה הם מחזקים את התדמית של ישראל מההיבט של מלחמה, קונפליקט, אבל יש להם גם מההיבט חיובי, כי הם מראים חיילים ישראלים שיש להם קונפליקטים, שהם לא שמחים לחוז בנשק, הם מציגים את החייל הישראלי כיצור אנושי, חושב, אכפתי, כך נכון שהסרטים האלה מבחינה מסוימת חזקו את התדמית של ישראל כמדינה מיליטריסטית, אבל הם מציגו את החייל הישראלי גם בצורה של אדם אנושי עם דילמות, בהחלט הייתה להם תרומה חיובית. כמובן, התוצאה של 50% שחושבים אותנו כאלמנט שלילי, יש קוראים לחרם, בין אם זה חרם אקדמי, או בין אם זה בויקוט ישראלי גודס, Don't Squeeze a Jaffa, Crush the Occupation, כמובן גולדסטון רפורט הוא תולדה של התגלית השלילית, בטיים הראות על הכריכה, Why Israel Can't Win, The Economist, Israel Wasted Victory, הרבה מאוד חרמות, יש גם ביוטיוב, שכתוב אנטי-ישראל ביוטיוב, יגיע להרבה מאוד סרטונים, שראיתי לאחרונה, פרופסור ווין, ג'רי ווין שלח קליפ שמראה אמריקאים בקליפורניה פורצים לתוך הסופרמרקט ורוקדים בויקוט ישראל, בויקוט ישראל גודס. זאת אומרת, המחאה האנטי-ישראלית הגיעה גם לידידתנו ארצות הברית. משרד החוץ הישראלי ב-2006 עשה מחקר מיתוג מאוד מעניין. לקחו 50 קבוצות מיקוד בארצות הברית שלא יהודים בכל מדינות ארצות הברית, וביקשו מהאזרחים הישראלים המשתתפים במחקר לא ידעו שישראל עומדת מאחורי המחקר הזה. אמרו, אתם מגיעים לאי,
באי הזה יש בתים, בכל בית יש מסיבה, אבל כל בית זה מדינה אחרת. תבחרו לאיזה בית אתם רוצים להיכנס. אף אחד מה-50 קבוצות לא בחר להיכנס לבית הישראלי. נכנסו לבית הצרפתי, והדימוי היה גבינות ויין, ונכנסו לבית האיטלקי, והדימוי היה מוזיקה ופסטה. אבל מחר ואנחנו, החוקרים היו מעוניינים לדעת כיצד הם רואים את ישראל, אז איכשהו בצורה מניפולטיבית אילצו את כל ה-50 קבוצות להגיע גם לבית הישראלי, והם נשאלו, אוקיי, נכנסת לבית הישראלי למה, מסיבה, איך אתה מדמיין את האנשים, את הדקור, את הבית, ללא יוצא מהכלל. כל ה-50 קבוצות, אני מזכיר, לא של יהודים, כל ה-50 קבוצות ראו אותנו כעם, כישראלים, לא ידידותיים, עוינים, חיים בתוך מבצר אפור, ניסו, ביקשו מהם לנסות לדמיין איזה צבעים יש בישראל, לא הצליחו לדמיין אותנו בצבעים. מדובר פה על 50 קבוצות ניקוד בכל ארצות הברית, ככה רואים אותנו. זה אומר, נשאלה שאלה נוספת, האם אתם תומכים בישראל או אתם נגד? התוצאה המפתיעה הייתה שרוב התושבים דווקא תמכו בישראל מבחינת המאבק מול הפלסטינים. רואים אותנו כאיזושהי מחיצה מול האסלאם האסלאמי. אבל זה לא צריך להרגיע אותנו, כי הם לא יקנו מוצרים ישראלים, הם לא יבקרו בישראל, והחדה שלהם היא מאוד מוגבלת. ברגע שהאלמנט הזה ירד מסיבה זו או אחרת, אז אנחנו לא נהנה מהעדה הפוליטית הזאת. כך שגם המחקר הישראלי בעצם חיזק את הדימוי שראינו במחקר של ה-NBI, של ה-National Brand Index. In fact, לפני שבועיים מסר נתן שרנסקי, ראש הסוכנות היהודית, מסר דוח לראש הממשלה נתניהו, ואמר לו, תדע לך, הדלגיטימציה של ישראל מסכנת לא רק את העם בישראל, היא מסכנת את הקהילות היהודיות. יש גידול מובהק באלימות נגד קהילות יהודיות גם במערב אירופה וגם בארצות הברית. כלומר, הדלגיטימציה פועלת נגדנו, ואנחנו מחזקים בזמן שאול, וכפי שתראו בהמשך, אנחנו לא עושים הרבה, אבל ניתן לעשות. אני רוצה לדבר כמה משפטים על איך התפתחה ההסברה בעידן הסייבר. אנחנו מדברים על הדור הראשון של האינטרנט, כולם מכירים כבר את המונח שנקרא אינטרנט 2.0, אינטרנט 2.0. הדור הראשון של האינטרנט שנמשך עד שנות ה-2000, אופיין על ידי זה שהיה גוגל אפשרה לנו מיליארדי תמונות, אפשר היה לקבל תמונות על מידע על המון תחומים, אבל אי אפשר היה ליצור תוכן, אי אפשר היה לעשות אינטראקציה עם התוכן. העידן הזה אופיין בכך שה... מיינסטרים מדיה, הרשתות התקשורת המסורתיות שלטו בתכנים, העורך היה כל יכול, ועם הקשרים שלנו ביהדות העולם, זה לא סוד גדול שיש לנו השפעה על אמצעי התקשורת בעולם, לא מכרת, אבל יש השפעה. זה אפיין את התקשורת עד תחילה שנות ה-2000, היום אנחנו נמצאים בעידן ה-2.0, דור האינטרנט, אין תעליו הד, כי קיבלתי ביוסי ורדי זכות לדבר כמה שאני רוצה. מי בעד שנועם ימשיך? שירים יד. מי בעד שהוא יפסיק כעת? אתה יכול להמשיך. היה פה כל אחד. אוקיי, אני אשאיר לכם קצת זמן. I'll leave you some time. אז ככה, הדור השני של האינטרנט מופיין על ידי שלוש תופעות. תופעה אחת זה מה שנקרא רשתות החברתיות, שיוסי הראה פה את הסרטון, זה הפייסבוק, היוטיוב, כל הרשתות החברתיות, גוגל, טוויטר, בלוגוספירה, נוצרו בדור האינטרנט 2.0. מאפיין שני מאוד חשוב, זה הגולשים התחילו לייצר תוכן, מה שנקרא תוכן גולשים, user-generated content, כל אחד שיש לו מצלמה או טלפון סלולרי, התחילו לייצר תכנים ולהעלו אותם לפייסבוק או לטוויטר או ליוטיוב, זה מאפיין שני מאוד חשוב, והמאפיין השלישי המאוד חשוב, שאמצעי התקשורת המסורתיים, שיש להם תמיד צמא לחומר מרתק, מעניין, מרגש וזול.
והחומר של ה-user-generated content הוא יש בו הרבה חומר מרתק וזול, ודרך כלל אני אראה לכם איך מגיעים אליו. אני קורא לדור השני של האינטרנט הסיוט של ההסברה הישראלית, ואני אדגים לכם תכף למה. אחר כך תגיד גם אם זה חייב להיות כך. לא חייב להיות כך. אבל יש שני דברים שצריך לשנות, לא חייב להיות כך. אני רוצה להדגיש נקודה אחת, שהמעבר לרשתות חברתיות, מה שנקרא אינטרנט 2.0, מהווה לא רק סוג אחר של תקשורת. אנחנו אנשים מדברים, לא יכולים רק לתקשר עם חברים ולייצר תוכן. מדובר כאן על שינוי מהותי בדרך שבה אנשים מקבלים מידע ומקבלים החלטות. היום הדור הצעיר מאמין לחברים שלו באינטרנט יותר מאשר מאמין לפרסומות בטלוויזיה. אנחנו היום עוברים לדור שאנשים משנים את הדרך שבה הם מקבלים החלטות. מדובר כאן מבחינת תקשורת ומהפכה אמיתית בדרכי השפעה וקבלת החלטות על דעת קהל. שחשוב מאוד להבין את זה ולהבין שאתה. יש לכם פה תמונה שהועלתה השבוע במצרים על מהפכת הפייסבוק המפורסמת. Facebook revolution. ואני רוצה להדגיש לכם איך תוכן גולשים יכול באמת ליצור לנו צרות צרורות. וכולם מכירים את הסיפור של עדנה ברג'יל, החיילת, שהייתה פשוט הייתה תמונה שלה ליד שני אסירים פלסטינים, פרוטים, עם מחוסי עיניים. הייתה תמונה לחברים שלה בפייסבוק. אבל אם אתם מסתכלים פה על הגרף הזה, לכל אחד בממוצע יש בפייסבוק 300 חברים. לכל אחד מתוך אותם 300 חברים יש גם כן 300 חברים. אז ראינו שהתמונה של עדנה ברג'יל הוא עברה ל-300 חבריה, משם 300 חבריה העבירו את זה ל-300 חברים שלהם, כבר הגענו ל-90,000. כל אחד מה-90,000 האלה יש להם גם כן כל אחד 300 חברים, הגענו מהר מאוד ל-27 מיליון חשיפה. So we came to an exposure of 27 million people. זה יותר מהר מהאידס. למזלנו. This is very, very rapid. בכל פנים, אתם רואים שמהר מאוד מגיעים ל-27 מיליון, תמונה תמימה שאותה לפייסבוק. מה שנוצר אז נוצר מידיה באז. המידיה באז זה תוכנות קריאת מידע שכל הזמן חופרות ומחפשות בתוך האינטרנט ומחפשות למה נוצר באז. אם נוצר לזה באז, סימן שזה מעניין, ואז באמת הסיפור של עדנה ברג'יל הגיע מהר מאוד ל-CNN, ל-Sky News, ל-BBC, ל-New York Times, כפי שתראו, ועשה לנו נזק אדיר. ABC, etc., and ולא רק חסר טעם, זה גם יכול להיות כדור שלג, אורלר, כתבנו לענייני צבא, מה אומרים בצהל? כן, אז זה נאמר, תמונה שאלה טיפש אחד לפייסבוק, גם מהמסעות הסברה שמשרד החוץ לא הצליחו לתקן, ואפשר לומר שהנזק שעשתה החיילת הזו, יעקב, הערב אפשר לדבר כבר על נזק עולמי. נזק עולמי, תמונה אחת שעלתה בנאיבית לפייסבוק, ואני לא סתם קורא לזה סיוט של ההסברה הישראלית. אתם רואים, הניו יורק טיימס הגיב לסיפור הזה. גארדיאן, זה רק מספר דוגמאות, הגיב לסיפור הזה. סקיי ניוז, שם איזה סיפור שלם. והכי גרוע, סקיי ניוז, תכף תראו למה הם חיברו את זה. הם חיברו את זה לפעילות של האמריקאים באבו גרייב. והנה זה הסרט שהופיע בסקיי ניוז. The former service woman's provocative display, posing with the bound and blindfolded detainees, attracted a string of lurid comments from fellow bloggers. On her lap, a plastic wrist tie used to restrain those over whom she is responsible. The photos, now removed from the social networking website, have been condemned by the Israeli military. The embarrassing incident is a reminder of leaked pictures taken by American soldiers at Iraq's Abu Ghraib prison in 2003. In those images, humiliation meted out to naked and terrified detainees. Back then, there was international condemnation
followed by the imprisonment of several of the officers involved. Palestinians have long said they're subjected to degrading treatment while in Israeli custody. These pictures are likely to add weight to those claims. יכולתי להסתיר את זה לא להראות לכם, אבל כדי לפתור פתרון, א', זה כבר הופץ בסקי ניוז, ב-CNN, אין טעם להסיר את הדברים האלה, והיה פה דווקא קטע יפה של דובר צה"ל, שסקי ניוז אישרו לדובר צה"ל להגיב, הוא הסביר שאם החיילת הזאת הייתה עדיין חיילת, אז היו מביאים אותה לקורט מרשל והיו עוצרים אותה, אבל היא כבר הספיקה להשתחרר מהצבא, ולכן היא צריכה לעשות, אבל זכותם של סקי ניוז נתנו לדובר צה"ל, באמת את זכות התגובה שהיא מוסלה. פה לקחנו איזושהי מבחר בטוויטר, תיכנסו לטוויטר, תכתבו אנטי-ישראל, תקבלו המון אתרים, זה ארגון הברית האירלנדית-פלסטינית בטוויטר. בחרנו, תיכנסו לפייסבוק, תכתבו I do hate Israel, תקבלו מאות של אתרים בפייסבוק שמתעסקים באיך להזיק לישראל, איך לגרום מהנזק מאות. פה ציינתי, לאתר הזה יש 70,000 חברים. אתר נוסף שווי הייט ישראל, תכתבו ווי הייט ישראל בפייסבוק, תקבלו גם כן מאות אתרים. האתר הזה, בחרתי רק כדוגמה, יש לו 318,000 חברים. כלומר, המלחמה נגדנו ברשתות החברתיות היא ענקית בקנה מידה עצום, וחשוב להבין את זה. רק מספר מילים על מה שקורה היום באינטרנט, זה סקר מ-2009, מתוך 6.6 מיליארד בני אדם, ב-2009, מיליארד 800 או בסביבות היום 30% מאוכלוסיית העולם מצויים ברשתות, וזה לא דווקא, אתם יכולים לראות שגם באפריקה, באסיה, במזרח התיכון, הכניסה הזאת, הפעילות בווב היא חותכת אוכלוסיות, ואין ספק בכלל שאם הייתי מדבר בשנה הבאה, אז אולי 30% היה 50% כי הגידול אקספוננציאלי. דבר נוסף, מחקר שנעשה בארצות הברית ב-2010 מראה שהצעירים עד גיל 29 עוברים היום לראות חדשות באינטרנט. הבן שלי שהוא היום בן 21 ביקש ממני כבר לפני 3 שנים להוציא את הטלוויזיה מהחדר שלו, והם רואים טלוויזיה, הם רואים חדשות באינטרנט. ב-2004, 38%, בני 30 ראו, ב-2010, 65%. עכשיו, לראות חדשות באינטרנט, אתם צריכים להבין שזה לא כמו לראות חדשות בטלוויזיה. האינטרנט זה אינטראקטיבי, וזה היפרלינק, אתם יכולים משם להפליג למקומות אחרים. היכולת למקד את תשומת הלב של הציבור למשימות לאומיות, כאשר הטלוויזיה מתאחדת עם האינטרנט, גם כן נפגעת בצורה משמעותית. מה ניתן לעשות? הסברה ממשלתית היא נתפסת כתעמולה. העולם לא מוכן לקנות שיפורים מהסברה ממשלתית, ולצערי גם דובר צה"ל נתפס בעולם כיחידה ממשלתית. כדי להיות פעיל באינטרנט יש איזה כללים, אתה חייב לייצר כמויות ענקיות של תוכן, כי יש המון תוכן באינטרנט, אתה חייב לנצל מה שאנחנו קוראים היום בדור האינטרנט 2.0, אנחנו קוראים לזה חוכמת ההמון. חייבים לגייס את הצעירים הישראלים, את הצעירים היהודים, לגייס אותם, להיכנס לאינטרנט, להגיב לתכנים, לייצר תכנים. הממשלה לבד, גם עם תקציבים גדולים, לא תוכל לעסוק בזה. חייבים ליצור קואליציות עם גופים לא ממשלתיים. פה אני אומר לכם את זה בשקף. הממשלה חייבת תיווך כדי להיות פעילה באינטרנט. הממשלה חייבת תיווך בין אם זה גורם אקדמי, אנחנו כאן בבין תחומי, בבית ספר לתקשורת, קמנו כאן גם באופרת התשוקה, לקחנו סטודנטים שדיברו בחמש שפות, שישבו בתוך כדי אופרת התשוקה, נכנסו לרשתות חברתיות, הגיבו, העלו תכנים, ללא גיוס מסות שיעבדו יחד איתך באינטרנט, אין סיכוי למלחמה של ישראל בנושא של הסברה באינטרנט. זה חשוב מאוד להבין. משרד החוץ הישראלי, בגאווה רבה, יש לנו כאן דוד סרנגה, שהוא אחראי על ההסברה של ישראל בניו מדיה, הקים, היה הראשון שעשה מסיבת עיתונאים בטוויטר, היה הראשון שפתח בלוג, באמת הרבה מאוד דברים ראשונים, אבל מעבר לכותרת בניו יורק טיימס, ישראל פרודקטד,
title press conference and the New York Times Twitter, Israel conducted a press conference on Twitter. That was all of it. That was the beginning of the end because the public is not prepared to buy content from a governmental agency. משרד ההסברה הישראלי, שאגב שר ההסברה, המדיניות שלו מנוגדת למדיניות ראש הממשלה בנושא שתי מדינות, אלא שהוא ניסה לגייס את חוכמת ההמון, אלא סרטון שאנחנו מכירים אותם. This is the camel. The camel is a typical Israeli animal used by the Israelis to travel from place to place in the desert where they live. It is the means of transport for water, merchandise, and ammunition. It is even used by the Israeli cavalry. נמאס לכם לראות איך מציגים אותנו בעולם? אתם יכולים לשנות את העניין. היכנסו לאתר משרד ההסברה והתפוצות ותצאו עם מידע להסברה הנכונה. מסבירים ישראל. גם אתם יכולים. הכוונה של משרד ההסברה הייתה טובה. הם ניסו לגייס את כל אחד שנוסע לחוד, שיכנס לאתר משרד ההסברה, לקבל אינדוקטרינציה ממשלתית לפי המדיניות של משרד ההסברה. הכוונה הייתה טובה לגייס tools כל עם ישראל to mobilize the entire people of Israel to mobilize the entire people of Israel is not correct. This just reflects a misunderstanding of how communications work. World communications looks for human value content, for exciting content. And the fact is that when the IDF acted in Haiti, they received fantastic communication or media coverage. כתבות יוצאות מהכלל, הייתה גם כתבה נהדרת ב-CNN, שסיפרה על הפעילות של צה"ל, דובר צה"ל פתח בלוג, באמת קיבלנו תקשורת שצה"ל עשה את הדברים האלה בצורה נכונה, קיבלנו תקשורת חיובית בכל העולם, בכל רשתות התקשורת. כלומר, מחפשים תוכן, תוכן מעניין, תוכן מרגש, לאו דווקא תוכן שלילי עלינו. The content that is negative to Israel. Other pictures uploaded by the IDF in his blog. And here I am reaching the end of my presentation. All I've said so far on the ability to mobilize the wisdom of the people, the wisdom of the street, of the masses, whoever believes in that has a major problem, that the policy is a problematic, when the policy is problematic, then the entire public diplomacy system, no matter how much you invest in it, will be to no avail. There is a caricature here which describes Israeli public שתי מדינות, נאום בר אילן המפורסם, יש לנו דמוקרטיה, יש לנו הייטק, יש לנו סטארט-אפים, אבל העגלה הזאת נוסעת על גלגלים מרובעים, כי לא יודע אם אתם רואים למטה, כתוב לא סטלים מפריז. יש כאן קשר לוגי בהסברה, אתה לא יכול להגיד לעולם, ולא משנה מאיפה אתה בא. אם אתה בא להתנחלויות, עומדת להתנחלויות, לפחות תכיר את האמת, לא יודעת אומר, אני בעד שתי מדינות, אבל בינתיים אני בעד מדיניות שהעולם רואה אותה כמדיניות שנוגסת. I am entertaining a policy which the world perceives as a policy which is negative to the Palestinians. Well, there's not much you can do. You won't achieve much. No camels. באתר נו קמלס, אנחנו החלטנו להראות לעולם שאנחנו לא רק, ישראל לא רק בעיה, ישראל גם יש לה פתרונות. קראנו לזה Local Solution to Global Problems. גייסנו פה 30 סטודנטים מהבינלאומי וישראלים, וה-30 סטודנטים האלה כל שבוע מעלים סיפורים חדשניים כיצד ישראל מתמודדת עם בעיות בתחום הרפואה, הבריאות, האקולוגיה, לייפסטייל וטכנולוגיה. אנחנו מעלים את הסיפורים, הקמנו רשת של קרוב ל-2,000 We set up a network of about 2,000 journalists around the world. They're, you know, journalists are usually lazy. They like to provide them with stories, so we created such a network. And we provide them stories, and we...
show them and try to show via them with a very low budget, by the way, but we are not only a problem, we also have solutions. In the fields of health, ecology, etc., there are many very nice things indeed. Some of them, by the way, are a result of top cooperation between Israel and Palestinians. But I call this a policy of reducing damage, damage-reducing policies, because as long as the policy is problematic from the public diplomacy point of view, then we can only deal with maintenance and perhaps trying to reduce damage rather than really make a big advance in terms of public diplomacy. When you speak about settlements and you don't want to freeze them, you can't speak about a two-state solution.